אם יש פה חבר'ה משמעון גבוהים יותר, הם ירצו לשמוע דברים שבוודאי לא חדשים להם. מכיוון שיש לנו המשך לקראת ההתראות, אני רציתי לדבר על דרכי אל החסידות. קודם כל, אני לא רואה את עצמי בכלל במצבי היום חי בלי חסידות. אני אולי בניגוד לרב ראם לא איש שבשני רגליו ובכל גופו הוא בבית המדרש. אני יש לי חיבורים למקומות רבים נוספים שבעיניי הם בית מדרש גדול או עולם ומלואו, כל העולם. ובלי החסידות לא הייתי מוצא את האלוקות. צריך לדעת שהחסידות איננה רק המשך ישיר של הקבלה שהייתה בצפת. על פי קבלת הארי יש בבריאת העולם תהליך שהקדוש ברוך הוא עשה אותו, שבו הוא צמצם את עצמו, בוודאי שמעת מושג הצמצום, שבו הוא צמצם את עצמותו כביכול אל ההיקפים של אותו כדור כביכול ששמו עולם, כדי לאפשר עולם שיש בו טוב ורע, גשמיות ורוחניות ולא רק אלוקות. כדי לאפשר עולם שיש בו חופש פעולה לאדם להחליט הן לעבוד את השם והן לחתום, כדי שהשכר בלשונו של הרמח"ל יהיה לא לחם חסד, לא נעמה דכיסופה, אלא שכר אמיתי על טסט אמיתי, הקדוש ברוך הוא סילק את עצמו. אני לא אומר שהחסידות בהכרח היא מנוגדת לארי, כי הארי העלים ולא פירט מהי באמת דעתו על הצמצום, אבל בחסידות הדגישו מאוד, ויש אומרים ששינו מקבלה לקבלה, ולימדו אותנו שהצמצום איננו כפשוטו, או במינוח אחר, הצמצום הוא כביכול, ולמעשה, אמנם יש בו לבושים שכיסויים, מכסים בלשונו או במושגיו של האדמו"ר הזקן, כיסויים, נרתיקים, שבהם נראה כאילו יש עולם שנפרד מהקדוש ברוך הוא, כלומר, יש פה עולם שיש בו רצפה ויש בו שולחן וכיסא ובני ויאיר ומי שלא יהיה, אבל כל זה נרתיקים למה שיש בפנים, ובעומק באמת יש אלוקות בכל דבר ודבר, וכל דבר הוא אלוקות ולא שום דבר אחר. והחסידות לימדה אותנו, וזה עניינה וזה מה שהיא תופסת במערכת, שאת אלוקים לא תמצא רק בבית המדרש, אלא כפי שפרש הבעל שם טוב, ובזה זה חידוש גדול, את הפסוק
מלוא כל ארץ כבודו כפשוטו, איפה נמצא השם, בכל מקום, זה לא פשוט. זה לא פשוט, גם אם אנחנו רואים את הסיסמה הזאת, אנחנו לא ממש חיים אותה. הסיסמה הזאת באה ואומרת גם שהקדוש ברוך הוא נמצא איתי בכל מאורות החטאים שלי, הוא נמצא איתי בשירותים, באסלה, גם בכל העוולות והפשעים, ועל זה יותר נדבר בשבת ובהתברגויות, נמצא, וגם זה אומר שכל ההתחברות שלנו לעולם הפיזי, למה שמכנה בחסידות, עולם היש, היא קצת חלקית, היא קצת מותנית, היא יכולה להיות ברבק, אבל צריך לדעת שכמו שיש מזרח תיכון ויש נתניהו ויש גנץ ויש להבדיל כמובן אלף אלפי הבדלות, חמינאי ונסראללה ואני לא יודע מה, במישור מקביל אין נתניהו, אין גנץ, אין בני קלמנזון, אין נסראללה, אין חמינאי, אין ישיבת עותניאל אפילו הקדושה, אין בית מדרש, מה יש? אלוקות בלבד. תרצו, זה משהו הזוי לחלוטין. תרצו, זה משהו פסיכולוגי שמשפר את איכות החיים, כי זה אומר שבסיכומו של דבר אין שום דבר ששווה להיות מדוכא בגללו, ובסיכומו, ואפשר להסתכל על זה גם כאמת. עכשיו רציתי להוסיף עוד דבר, זה קודם כל מה אומרת לי החסידות. החסידות אומרת לי שבכל התחומים שאני עוסק בהם ופועל בהם ואוהב אותם ותומך אותם, את כל מיני תחומים שאני לפעמים לוקח את הישיבה בימי תיקונם לימי עבודת השם ולכל מיני מקומות שונים ומשונים בעולם, מי נמצא שם בכל מקום, בכל ניגון, בכל ספר, בכל סבל, בכל יגון, בכל פיגוע, בכל מחלה. אלוקים. והלוואי ותצטרפו למציאות המופלאה הזאת. אחד מבחירי תלמידינו בעבר שהיה פה בשוש, היום הוא ראש ישיבה תיכונית, פעם ככה שהוא בא לכאן לשבוש, הוא אמר, הישיבה פה אחלה, יש פה רק דבר אחד שאני לא מבין, מה אתם עושים את זה? מה זה הדבר הזה שמעולם לא שמעתי עליו? והוא המשפחה של הרבנים אתם. מה זה הסיפור הזה שאתם מביאים חסידות? הסיפור של חסידות, שהיום כל כך הופך, רבותיי, צריך להגיד, אני הייתי הראשון, אני קצת ישן, שלימד לא בישיבת הר ציון, חס וחלילה, במכללת הרצוג, שליד ישיבת הר ציון, לימד חסידות, אחרי דיון מעמיק וועידה והכשרים, שככה די בדיעבדנו למכללה, כדאי שחשוב שידעו את זה, שנתן הרב ליכטנשטיין. היום אני משך שלומדים שם חסידים, זאת אומרת, חלו שינויים, והם לא כל כך עתיקים. אז איך הגעתי לחסידות? והייתי אומר, אני, ואני גם אגיד מורי, ורבי הרב שגר, אני חושב שלפניי, הגענו לחסידות לא דרך האגף הדתי שלה, דרך
השרידים התרבותיים שהיו בה בחברה החילונית. מה מסגרת הזמן שלי? מה? לא שומע. אני נשאר לי עוד 5 דקות? אז אני לא יודע אם אני אחר. מה? כן, לא יודע, טוב. אני, דרך אגב, אחד המפגשים הראשונים שלי עם חסידות זה עם מעין שירים שכתב משורר שנכון שגדל בפולין בבית חסידי, אבל היה חבר מפלגת פועלי ארץ ישראל, איש הסתדרות, עורך של עיתון בשם דבר, שירים שהתפרסמו בעיתון דבר, אתם יודעים מה זה עיתון דבר? העיתון של ההסתדרות, שמעתי פעם, זה בערך כמו הארץ של פעם. ואחד המפגש, אני רוצה לספר על המפגש, על אחד המפגשים הראשונים שאני זוכר כנער מתבגר עם הבעל שם טוב. שהוא כתב את תרבות היהודית, הוא כתב מעין שיר בחרוזים, זה לא שיר ספרותי כל כך, שיר בחרוזים זה דבר על הבעל שם טוב. אני קורא עכשיו כנראה את מפגשי, הפעם הראשונה ששמעתי על הבעל שם טוב. לסיפור הזה קוראים בין תלוסטר ותלוסט הכפר, אבל אני אקח לי כנראה כ10 דקות להשלים את דבריי. בין תלוסטר ותלוסט הכפר, הרחק ממתים, כלומר מאנשים, לצד ההר, בבית דל, נמוך וצר, הבש זה צל, היה שם דר. הוא מדבר, הוא צודק, היום אני יודע שהוא צודק בעובדות, הוא מדבר מסיפורי הילדות שלו, אבל שם טוב חי בכפר, עד שהוא התגלה בכפר בשם קישילביץ', שהוא בין תלוסט העיר לתלוסט הכפר באוקראינה, באזור שקוראים לו פודוליה. אז הכל העובדות פה נכונות, מיד אספר את הסיפור הזה. הבשת צל היה אבוי, לבוש ברוסלק, מלבוש של גוי, מיל צמר כזה, ישן אושן נטול הנוי, וטלאי על טלאי ובלוי על בלוי. בלוי על בלוי עטוף הגוף, אך אהבה תורו רצוף, לכל עורב על העירוב, הנח עייף מן המעוף. לשלד רד לבן וזך, לאור שבחלון יזרח, אל תצפו לאיכות ספרותית של שיר, ואך עיניו אורות פקח, מודה אני ברעד סך. נעל מגף ועוד מגף, ובב פרוסלק גופו עטף, יצא ואת עבר אסף, את המזוזה נשק בקף. יצא עמד באור שטוף, נטף האור לתוך הגוף, ורק עורב אחד זעוף, קרא רק רע מן העירוב. מחקריי העלו בידי שסיפור העורב נכנס לסיפור החסידי כאן בעקבות סרט חשוב של אלפרד היצ'קוק בשם הציפורים על העורבים המפחידים. הוא לא חלק מהסיפור, אבל רק עורב אחד זעוב קרא רק רע מן העירוב. עמד הבש טיבית סביב, עולם לבן עולם של זיו, ורק עורב קורא לריב, רק רע, רק רע, עורב ישיב. הבש לפלג חיש הלך, הפלג לילה נתקרח, היה קרח על הפלג. הבש בקרח הח ואח, בקרח בית בילה נפתח, חלץ מגף מגף נשל, ובוסלק גם הוא נפל, ירד למים הוא זה צל, בכוונה רבה טבל. טבל עליו ונסתפק, ונתעטף לו בבוסלק, עולם חדש, עולם של חג, עולם טהור אליו צחק, עמד הביט סביב סביב, הלך יחף דרך נתיב, ומכפות רגליו זרזיף, אדום נמשך על אובן זיו. זרזיף של דם על שלג צח, אך הוא שכח, הכל צחק, כידוע שעל קרח, בן אדם דורך, מי שהלך במטייל על קרחון, האור נדבק, נקרא, חד משמעית. זרזיף של דם על שלג צח, אך הוא שכח, הכל שכח, עולם הדור נאה כל כך, הוא הלך, הלך, הלך. אז בא אחד זקן וסב, וקש הביא עמוס על גב, פרץ שטח לפני רגליו, פסק אדם ולא נטף, פסק אדם ולא זרזף, על העירוב חוות עורב, כנף שחורה בשחור הגרב,
קרה, קרה ויתופף. ידע הבשט מקרא הגזר, ואל ביתו הדל חזר, הרחק ממתים לצד ההר, בין תלוס העיר ותלוס תקפה. שימו לב, אבל שם טוב הרגיש שיש איזושהי בעיה. כי מה הוא שמע מהעורב? מה קרה העורב? שיש לו כמה... רק רע, רק רע, רק רע. אחרי שני אירועים שאני לא יודע מה בהם גרם או שניהם, מה הם שני אירועים? מעשה אחד של יהודי, הטבילה, ומעשה שני של איזה זקן, עוד מעט נראה גוי, לא אכפת לי, אני לוקח זמן, תודיעו לה, זאת אומרת, אני קצת מתלהב ממה שאני אומר, נגיד. נקרא הגזר, נקרא הגזר. אני בתור ילד קורא את ה... פיוט הזה, את החרוזים האלה, ומתחיל להתרשם, הבית שלי באותה תקופה לא הוגדר כדתי, מתחיל להתרשם מהדמות הזאת שבה, ששמה הבעל שם טוב. לימים, אני מגיע ופוגש עוד אחד שעסק בסיפורי הבעל שם טוב, קצת באופן יותר מחקרי, שי עגנון, ובימים שגם הוא לא היה דתי ממש, אמנם גם נולד היום קצת דתלש, הוא למד וקרא ספרות חסידית יחד עם מרטין בובר, אם מישהו שמע פעם, והוא אסף כל מיני סיפורים, והוא מביא סיפור מסיפורי יעקב, שזה סיפורי בית רוז'ין, רבי ישראל מרוז'ין. וכך הסיפור של רבי ישראל מרוז'ין, נכתב בראשית המאה, לא, בסוף המאה ה-19, והוא כנראה המקור לשיר של שמעון מלצ, שמשון מלצר, שהזכרתי לכם משנות ה-40 של המאה ה-20. אחר כך ישב הבשט בכפר קישינביץ סמוך לתלוסט, והיה דרכו בחורף ללך לנהר קטן לטבול שם, אף אם הגליד הנער ונעשה קרח, שבר גזיזי הקרח לטבל. אני יכול להגיד שבפעם הראשונה שהגיעה הישיבה שלנו למז'יבוז', הגענו שם לבוג, היה שם עוד באביב, זה כבר היה אביב, אבל עוד היה קרח על הנער, החבר'ה, כדי לבטל את יצר הרע שלהם, שברנו קצת הקרח, הוא היה מאוד קו, ונכנסנו, טבלנו, לי קצת הרגליים קפו, החבר'ה עזרו לי, ללבוש את הגרביים, אחר כך כמובן לא היה לנו יצר הרע, אז יכולנו לבגוד, כולנו הצטלמנו ברבק עם חתיכות קרח אחרי שטבלנו, כלומר יצר הרע שלנו כנראה חזר בגדול אחרי הטבילה. אצל הנער ישב הראל, הראל אחד, נחמרו רחמי הראל על הבש, שפעם אחת ראה בצאת הבש מן הנער ועמד יחף אל הקרח ולא יכול להרים רגל כי נדבקה בקרח, והגביה בחוזקה עד שנקלף פורו מרגלו ויצא דם. מכאן ואילך היה הראל עומד על המשמר ובצאת הבשט מן הנהר, והכין לו תבן למען יעמוד על התבן, כן עשה כל הלילות. פעם אחת אמר הבשט להראל, מה שאלתך וינתן לך? עשירות או אריכות ימים או להיות שופט? ויאמר הראל בלשון עקום, פני רבין ווסיה דוברי. כלומר, אדוני, הרב, כולם טובים. גם להיות שופט, גם השירות, גם איכות ימים. רוצה אני בשלוש הברכות כאחד. והיה נבשת ויומר, אני נותן לך את שלוש הברכות כאחד. ויומר הראל, איך אוכל להיות עשיר אם אין לי כלום? ויומר הבשט, מן הנער הזה הסמוך לביתך, תעשה לך מקווה, ומי שיצטרך לרפואה ייקח אצלך צלוחית מים. ושב ורפא לו, וישאל הראל ממנו לתת לו סימן כמה יאריך ימים. ויאמר לו הבש, תאריך ימים עד שתראה אחר פטירתי איש את צורתו כצורתי. אחר הדברים האלה חלתה אשת הראל וגם ילדו חלה, ורחץ אותם במימי הנהר וגם נתן להם מן המים לשתות ונתרפו. ונתפרסם הדבר עד שבאו מכל הסביבות אל המים, והמים היו לרפואה לתחלואים שונים. והראל נתעשר מאוד עד שנודע לדוקטורים והשתדלו לפני הממשלה וסתמו את המקווה, כך עשה הבש, זכותו הגננו ועל כל ישראל. ויהי בימי הרב הצדיק מרוז'ין, רצה הרב הצדיק מרוז'ין לראות את הראל הזה, והביאו את הראל הזקן לפניו.
ואירי קירות הרלת זה צורת הרב הצדיק מרוז'ין, ויומר אתה הגיע זמני להיפטר מן העולם, כי צורת הצדיק הזה כצורת הבשת. זה הסיפור מהמאה ה-19. עכשיו אני רוצה לספר את הסיפור מהמאה ה-21. ואני חושב שהחבק רשום. שמתם לב שזה מקור קדום לשיר הזה. אני כידוע לוקח חבר'ה של הישיבה, זאת אומרת, לאוקראינה. לפני כמה זמן גיסי צביקה, שהוא חוקר חשוב, פרופסור צבי מרק של ברסלב, לפני כ5 שנים או משהו כזה, בא ואומר לי, אני צריך שתעזור לי, יש לי שכנה, יש לנו פה חבר'ה מאפרת, אין פה אף אחד מאפרת. יש פה רב, אין פה אף אחד מאפרת, אז אני יכול לספר איזה מייסל שאני רוצה. מה? יש פה מישהו מאפרת? יש שם משפחה, יש שם אדם, הוא כבר נפטר, קראו לו דודו רותם, עורך דין, בטוח עורך מכירים אותו, הוא היה חבר כנסת מטעם ישראל ביתנו, לאשתו קוראים מדינה, ואומר לי צביקה גיסי, עדינה רותם, אשתו של חבר הכנסת, ואז חבר כנסת, סגן יושב ראש הכנסת, דודו רותם רוצה לדבר איתך, רוצה לצאת איתך לאוקראינה. יש לה סיפור, היא רוצה לחקור איזה, שתעזור לה משהו. אני מתקשר אליה ותקשיבו לסיפור שהיא מספרת לי. אמא שלי פה לידי אומרת, אמא שלי ניצולת שואה מקלוסט. אמא שלי, אנחנו רוצים לנסוע לקלוסט, כי יש לה סיפור. היא, כשבאו הנאצים לקלוסט, אני חושב שיש פה חבר'ה ששמעו את הסיפור, שאני מספר את הסיפור הזה, שבאו הנאצים לקלוסט, הם אספו את כל היהודים ורצחו אותם בברות. היא ומשפחתה התחבאו במרתף והצליחו לשרוד, אבל לא היה להם אוכל. מה שכן היה, והם היו מתים ברעב, היה להם זוג מגפיים. היה להם זוג מגפיים. והם החליטו לנסות למכור את זה, אז מגפיים זה היה נדמה למכור את זה ולהשיג קצת אוכל. היא החליטו שהיא זאת, היא נראתה הכי דומה לגויה, שהיא תלך לשוק לנסות למכור מהגפיים. ואז היא הולכת שם בשוק, ופתאום מישהו נוגע בה בכתף, ואומר לה, אסתר ז'ידובסקה, את יהודיה? היא מתחילה להכחיש את זה באוקראינית, אבל אני מבינה שהלך עליה. ואז הוא אומר לה, לא, תעזבי, תעזבי, אני לא בקטע של האלשים. אני ממשפחה, אנחנו מאוד אוהבים יהודים, תגידי לי איפה את מתחבאת, אני רוצה לעזור לכם. היא בטוחה, יודעת בדיוק מה כוונת עליה. הוא רוצה את המחבושת, הוא רוצה להרשין עליה לנאצים, שיקחו את זה, והיא לא מוכנה לתת לה. אומר, תשמעי, המשפחה שלי באמת אוהבת יהודים. כולם יודעים כאן שהמשפחה שלי אוהבת יהודים. אנחנו היינו משפחה מאוד עשירה בכפר. סבא שלי היה ראש הכפר, והוא אמר לנו תמיד לעזור ליהודים, לא יהודים, כי אבא שלו, סבא שלו, אני כאן לא זוכר מה עדינה רותם אמרה לי, אבא שלו, סבא שלו, היה פה פעם באזור איזה רב צדיק, אני שומע את זה, מוקלט אצלי השיחה הזאת, עכשיו אני מזדזע, שומע את זה, היה פה איזה, גר פה פעם איזה רב לפני הרבה שנים, והסבא של הסבא שלי, הוא היה טובל בנהר, והוא היה נפצע מהקרח, וסבא של סבא שלי היה נותן לו קש והוא ברך אותו, ומאז אנחנו עשירים גדולים,
ואנחנו אוהבים יהודים, ואנחנו רוצים לעזור ליהודים, זה עושה ברכה. הוא שכנע אותה, הוא הציל אותה ואת כל משפחתה, האוקראיני הזה, ומה שהיא רצתה לעשות איתי, זה לנסוע לשם, ולמצוא את האדם הזה שהציל אותה, ולסדר לו עוד חסיד ומות עולם. אני מודה שאני לא יכולתי לרגע מהסיפור הזה, כי מצאתי פה חוליה. במחקר לפעמים היו ספקנים אם היה בעל שם טוב או לא היה בעל שם טוב. מצאתי פה חוליה, אנחנו נגיד להגיד שסיפור חסידי טוב שיספר. אתם שמתם לב, זאת אומרת, אם ספרת לפי תומה, היא לא הכירה האמא את הסיפור על הבעל שם טוב בכלל. כל עניינה היה למצוא את האוקראיני הזה. היא לא ידעה שהבעל שם טוב בכלל הייתה שם כילדה, גר בתלוס, וזה הסיפור שאני שומע. אז אני סיפרתי לכם היום, והתשתי אתכם, משהו קצת לקראת על דרכי אל החסידות, דרכי אל המפגש עם השם יתברך בכל דבר שהוא, ואיך אתם רוצים, גם בכמה מובנים, דרכי אל הדוסיות, שלא הייתה טבעית באותה דבר.